היי! קלוט... מה הסיכוי? איזה טירוף גם... גם לי יש סקוויקרס, מה הסיכוי? בואנה, תאומים. הלאה כיפסוליה. הלאה! הלאה! אאו. לא הנעליים הכי נוחות שנעלת עבר? כן? לא, כן. מה זה? זה כמו ללכת בתוך ענן של מסמרים. לא מסמרים, משהו טוב, כאילו. וואו. וואו, עזוב. החול קנאה הזה. תגיד, גם לך נרדם העקב? לא. לא, גם לי לא. מה רואים? מה, אנחנו מפריעים? סליחה. לא, מה זה? צ'ילקס. גם אני רואה סרטונים בווליום, אז מה רואים? רוזי דארק. רוזי דארק. מכיר? וואו, גדול. גופים. וואו. מה זה שם? מישהו מכם הפיל 200 שקל? אחי, אין שם כלום. וואו, להקה קוריאנית. מכיר? קודם ראיתי.